היי כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אני יובל והסרטון של היום זה עוד סרטון שופינג סופר מוגזם מאחד מהאתרים שאתן הכי אוהבות, שיעין. אז מי שלא ראתה, זה כבר הסרטון השני או השלישי שעשיתי על שיעין, שזה אתר ששולח מסין בגדים ואקססוריז ונעליים ודברים לבית בזול. וזה מסוג האתרים האלה שמזמינים מהם מלא בגדים כי המחירים ממש זולים ולא יודעים בדיוק מה הולך להגיע. אז במיוחד בשביל זה אני כאן, כדי לעשות את כל התעודות האפשריות בשבילכן, להזמין הכל הכל הכל, כל מה שנראה לי יפה, למדוד הכל, להראות לכם, ואז אתם תוכלו או לקבל המלצת על דברים שווים, או לדעת ממה כדאי להתרחק. גם היום עשיתי קנייה מטורפת משיעין, יש כאן לדעתי 20 ומשהו פריטים. הפעם הזמנתי גם נעליים, מה שלא הזמנתי בפעם הקודמת, כי ממש חששתי, מסתבר שסתם חששתי, קיבלתי נעליים שלמות, העליתי תמונה שלהם לא מזמן לאינסטגרם, וואו, קיבלתי מלא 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 הודעות ותגובות על מאיפה נעליים שלי. אז כן, הם אישיים, הם עלו פחות מ-100 שקל, 100 שקלים. אני צריכה להתחיל לדבר תקין. כן, הם חלק מההול של היום. אז אם אתן רוצות לראות את ההזמנה המוגזמת שלי משיעין, ואיך כל פריט ופריט נראה עליי, האם שווה, האם פחות, תמשיכו לצפות. אוקיי, אז יש לי את כל זה להראות לכם. הגיוני. לגמרי הגיוני. כן, יש כאן מלא צבעים. הפעם קצת השתגעתי. ומה נתחיל? ומה נתחיל? מדדתי עכשיו בשבילכם הכל. מה שלא משנה זה גם אחד מהמדידות ומהקניות החדשות. אוקיי, בואו נתחיל בזה. במכנסון הקטן והחמוד הזה. אחרי שנשבעתי שאין סיכוי שאני אלך עם בייקר שורץ, עם טייץ קצר, זה קרה. התחלתי לאהוב את הטרנד הזה, אז קניתי עוד אחד, אבל יותר ארוך, שקצת יותר יחסה, שיותר התאימי כזה לסתיו, והוא הגיע ממש אחלה באיכות טובה, אולי איזה 20 שקלים, הוא סטרצ'י, אולי קראי כזה, אין לי יותר מדי מה להגיד על זה, חוץ מזה שזה פשוט בייסיק טוב, שחור, שימושי, נוח, זה כבר אני מרוצה. וואי, אני כאילו איכשהו צריכה לסדר את זה, זה לא נוח ככה. אוקיי, פריט הבא שהזמנתי, חצאית כזו, שחורה. ממש מגניבה, יש כאן כזה כמו חגורה שנפתחת. תעשייתי סופר מגניב, יש כאן שסע שמתחתיו יש את החצאית עצמה, השסע זה כאילו עוד שכבה מעל, זה נוח, זה כיפי, זה מאוד נמתח, אז אני חושבת שזה יכול להתאים להרבה מידות. אני לקחתי מידה שמאל, זה טיפונת קצר, אבל אני חושבת שבגלל שיש את הדבר הזה מתחת, אז זה עובר, ואני חושבת שזה פשוט כזה היפ ומגניב. הדבר היחיד שטיפה פחות אהבתי, זה משהו שיכול להיות שזה יסתדר עם הגעץ, אבל כאילו, משהו כאן קצת מוזר. אבל אני אנסה לגעץ את זה, אני צריכה להגיד לכם שאני חייבת לקנות מגעץ קיטור. יש לי מגעץ רגיל, ואני פשוט מפחדת להשתמש בו עם דברים של זפול ושיעין וכאילו כל הדברים הסינים, אבל אחלה של חצאית. אגב, כדי שלא נסתבך הפעם עם המחירים, אני פשוט ארשום כל מחיר כאן, במקום כל שניה לבדוק בטלפון. אוקיי, הפריט הבא זה בעצם חליפה של שני חלקים, של חצאית, של חולצה קצרה כזאת, חולצת קשירה. זה פרחוני, זה קליל, זה כיפי. צבע מגניב מאוד לסוף קיץ סתיו. השסע של הכיפי, אפשר ללבוש את זה גם בתור חליפה, אבל גם בתור שני פריטים נפרדים. אני חושבת שכל אחד מהם עומד בפני עצמו. את החליפה לקחתי במידה שמאל. האמת שכרגע אני עם עקבים, כי הייתי עם אותם נעליים לאורך כל הסרטון, אבל באופן אישי לא הייתי משלבת עקבים באאוטפיט הזה, לגמרי הייתי הולכת לסנדל שטוח. אני חושבת שזה צריך להיות הרבה יותר קאז'ואל וכיפי, ו-EP אפילו אפשר להגיד. האוטפיט הבא הוא גם חליפה של מכנסיים ז'קט, שגם הם בתכלס היו צריכים גיהוץ, תסלחו לי, אני חייבת מגעץ, אני חייבת מגעץ. גדול, אני חושבת שזו חליפה מהממת, אני חושבת שיש איזה פוטנציאל מטורף, אבל כמו שאתם יכולות לראות, המכנסיים עצומים. אני לקחתי מידה שמאל, ואני ממליצה לקחת מידה מתחת, כי השמאל הזה עצום. אז כן, תיקחו מידה פחות, צבע היסטורי. טרי. אני חושבת שהגזרה יכולה להיות מהממת כל עוד, זה באמת במידה שלכם. וזה נורא נורא יפה ביחד, אפילו עם איזה טופ כזה קטן שחור למטה, כמו שאני הראיתי כאן עכשיו. אני כן יכול להיות יכולה לסדר את זה עם חגורה, וברור שעם תיקון אצל תופר או תופרת. פשוט אחלה של חליפה, מתאימה לסתיו, וחבל, חבל שרק בגלל המידה. אני לא אלבש לך. אוקיי, הפריט הבא, ואני חושבת שזה הפריט האהוב עליי מכל הקנייה הזאת, זאת חצאית, סטן. מהממת, עם מדפס מנומר כזה, כאילו גם מנומר וגם סטן, עוד משהו. יש כאן גם קשירה, ובעצם בגלל הקשירה יש כזה שסע, יושבת ממש יפה, בגזרה גבוהה כזה, היא מחמיאה, היא נעימה לגוף. אני לקחתי במידה שמאל, וזה יושב בול, אז אני הייתי אומרת שתיקחו את המידה האמיתית שלכם. שוב, נראה לי זה הפריט
האהוב עליי. עוד פריט שאני ממש אוהבת זו החצאית המתוקה הזאת. חצאית משובצת בצבעים של ורוד, כתום, בורדו, שילוב יפה כזה, עם מבד כליל, די דק, נעים וכיפי. יש לה כזה שני שסעים קטנים וחמודים כאלה. כבר העליתי תמונה אחת איתה על האינסטרוש, וגם שם שאלתם אותי מאיפה זה. אז כן, זה משיעין. לקחתי אותו במידה שמאל, ונראה לי שהיא די מתאימה בול, אז תיקחו את המידה שלכם בדיוק. את המכנסיים האלה לא יכולתי להשאיר בחנות, באתר, ברגע שראיתי אותם. זה מין מכנסי סוגר כאלה, מכנסי ספורט, מסטן, בצבע ורוד עתיק, מושלמים. יש להם גומי במותניים, אז זה סטרצ'י, זה סופר נוח, אבל אפשר גם למתוח את זה עם החוט, ואז בעצם להתאים את זה גם לגזרה גבוהה, כמו שאני אוהבת לעשות. ואני לא יודעת למה, אבל שראיתי אותם, פשוט ידעתי שהם יהיו מכנסי טיסה מושלמים. אני בטוחה שאתם מבינים מה אני מדברת. הם נוחים והם יפים ומגניבים, ובאי לעשיתי את התמונת אינסטגרם כזאת ליד המדוס. אני לקחתי במידה שמאל, אני חושבת שהם יתאימו גם למידה מעל וגם למידה מתחת, כי הם באמת סטרצ'יות ואפשר לכוונן את המידה. נקסט. האמת, יש כאן כל כך הרבה פיסים שאני אוהבת, שכל כל אחד אני חושבת שאהוב עליי, אבל זה באמת אהוב עליי מהקנייה הזאת. אלה מכנסיים המנוחשות הללו, מכנסי בטלפון כאלה, מתרחבים. ממש כמו של פעם, כמו שהיינו הולכות בכיתה ו'. זה פשוט מכנסי טריקו, אפשר להגיד. הם לא מכנסיים מחוייתים, זה פשוט מכנס פשוט עם גומי, אבל כמה שהוא פשוט, הוא כל כך יפה, הוא יושב בול על הגוף, גזרה ממש גבוהה, טיפה ארוך בשבילי, כי אני קטנה, אני די נמוכה, אז אני צריך כנראה לעשות לו מכפלת קטנה, אבל נגיד עם עקבים, כמו שאני עכשיו, זה די עובר. אני חושבת שהוא סופר שיק. אני לקחתי במידה שמאל, 1.55 מטר לרפרנס, ותמיד כאילו באתרים כאלה, בסינים, יש פעמים שכן צריך להשקיע באיזשהו תיקון קטן, אבל זה באמת תיקונים קטנים, כמו טיפה לקצר מכפלת, טיפה לעצר, כאילו דברים קטנים כאלה, אז אני לגמרי חיים ובשלום, ואני חושבת שאני ממש הולכת לחרוש על המכנס הזה בסתם הזה. אוקיי, החולצה הבאה זו חולצה שכבר מדעתי במכנסיים, אבל אני לא בטוחה עד כמה זה מתאים ביחד, והאמת, אני לא בטוחה עד כמה אני אוהבת אותה. האתר הייתה נראית לי ממש טוב, זו חולצה מכופתרת ארוכה, סטן. כאילו סטן זה הדבר הכי חם בעונה הזאת, אבל לא יודעת, משהו כאן לא עובד לי. זה קצת פיג'מתי, וזה אמור להיות פיג'מתי, כי זה סטן, זה הקטע, אבל לא יודעת. אני אולי בגלל שהיא מקומטת, ושוב אני חייבת לגעת ולראות, ואז אני אדע. לקחתי במידה מידיום, לא רציתי לקחת שמאל ושתהיה צמוד, רציתי שתהיה קצת אוברסייז. תכתבו לי בתגובות מה אתן חושבות, כי אני ממש לא סגורה עליה. אז כן, בואו נעבור לעוד קצת סטן. ויש לחצאית הזאת שהיא חצאית לא מקסי, אבל ארוכה, בשבילי כמעט מקסי, שוב, אני קטנה. יש בה שסעים בצדדים, שזה ממש יפה, אני ממש אוהבת את זה, במיוחד גם מחמיא לקטנות. היא טיפ-טיפונת גדולה עליי, קחתי אותה במידה שמאל, תכלס הייתי כנראה צריכה לקחת באקסטרה שמאל, אבל היא עדיין עוברת, יכול להיות שאני טיפ-טיפונת עצר אותה כדי שתשב בול. היא בדיוק בטרנד, הצבע שלה נכון, האורך שלה נכון, היא נעימה, גם פריט טוב מהקנייה הזאת. הזמנתי גם את חצאית הסטן הזאת, כי לא יכולתי להסתפק באחת. לקחתי גם את זאת בוורוד המושלם הזה. פה יש רק שסע אחד באחד מהצדדים, שזה טיפה בייס אותי, כי חשבתי שזה בשני הצדדים וזה יכול להיות מושלם. זה גזרה די מחמיאה. אני לקחתי את החצאית במידה שמאל, והיא טיפה יותר קצרה מהקודמת, אז אני חושבת שגם היא טיפה יותר מחמיאה לי. זהו, אני חושבת שאני לא צריכה לקנות סטן יותר בחיים מכל האוברדוז הזה, אבל קניתי פה עוד משהו מסטן, אחרון, אני חושבת. כן, אחרון. זאת שמלה כזאת, בוורוד חיוור כזה. גם היא הגיעה קצת מקומטת, כמו כל פריטי הסטן, שאין מה לעשות, אני אאלץ לקנות לגייס קיטור בשבילה. אבל כן, האמת שהשמלה הזאת כל כך, אני כאילו פשוט לא הצלחתי ללבוש אותה לבד, והייתי לבד בבית שצילמתי לכם ומדדתי, ופשוט לא הצלחתי להביא את עצמי למצב שאני מבינה איך לקשור את הדברים האלה מאחורה. אני אצרף תמונה של איך זה אמור לראות, ואני בטוחה שאם ליאור היה בבית והוא יכול לעזור לי, יש מצב שזה יכול להיות ממש יפה, אבל פשוט לא הצלחתי לעשות את זה לבד, הארץ שלא יכולה להראות לכם את זה כמו שצריך. ניסיתי לאתר משהו, זה מה שהצלחתי, אז אין לי יותר מדי מה להגיד עליה עדיין, כי אני באמת לא יודעת איך היא נראית עליי, וזהו, אני אנסה למדוד אותה, ואני אדווח לכם בהקדם. לקחתי אותה במידה מידיום, ותכלס, אפילו שלא קשרתי את זה כמו שצריך, נראה לי שהייתי יכולה לקחת שמאל.
נקסט. אם אנחנו ממשיכים עם דברים שאני פחות אוהבת, אז יש כאן את האוברול הזה, שפשוט היה נראה ממש סבבה בתמונות, והוא פשוט לא נראה טוב במציאות. הוא נראה ככה. גם, הוא מאוד מקומט, יכול להיות שאם הוא לא יהיה מקומט הוא יותר טוב, אבל יש לי הרגשה שלא ממש. אני ממש אוהבת צהוב, אז אני אוהבת את הצבע, אבל פשוט הפעם כנראה פספסתי. פשוט אני לא אוהבת את זה. זה במידה שמאל, אבל אני לא כל כך. בקטע? אוקיי, אז בואו נעבור חזרה לדברים שכן אהבתי. הזמנתי את החולצה הלבנה הזאת, שגרמה לי להרגיש כמו בריטני ספירס. בשירים שלה מפעם, שרוולים כאלה מתנפנפים ברוח. יש לה שלושה כפתורים כאן, סופר מחמיאה, סופר כיפית, סופר כלילה. מאחורה יש לה עוד איזשהו אלמנט כזה של קשירה מגניב. אני חושבת שהיא תהיה מושלמת לסתיו בישראל, כי הסתיו ישראל הוא חם. אני לקחת אותה במידה שמאל. כן, אגב, אני אצרף למטה בתיבת המידה לינקים לכל המוצרים, אז אל תדאגו לגבי זה. ויש לנו עוד שלושה פריטים אחרונים. יש את השמלה הזו, שהאמת, ממש אהבתי אותה באתר, ממש ציפיתי לה, ממש חיכיתי לה. והיא באמת חמודה, היא כזאת עם כפתורים, היא משובצת, לה סטייל חורפי כזה. אני חושבת שהיא גם תהיה נורא יפה עם חולצה לבנה ארוכה, עם חולצה שחורה ארוכה, כזה עם איזשהו משחק עם משהו מתחת. אבל כרגע איך ששמתי אותה עכשיו, משהו בפחות עבד לי, אני חושבת שאולי זה הגובה, או שהשמלה ארוכה או שאני קצרה, אחד מהשניים. פשוט זה לא הכי מחמיא לי, היא אסימטרית, היא כזה מחוייתת, והיא יכולה לעבוד לי בחורף. אני אנסה אותה עוד כמה פעמים לפני שאני הכי צפית. אני לקחתי אותה במידה אקסטרה שמאל, כי ראיתי באתר, בטבלת מידות, תמיד תסתכלו בטבלת מידות. כל פריט יש לו טבלת מידות אחרת, עם מידות מדויקות ספציפית לפריט הזה. בפריט הזה ראיתי שהמידות גדולות יותר, אז לקחתי אקסטרה שמאל. וכמו שאתן רואות, תכלס, אפילו זה טיפ טיפ טיפונת גדול. הפריט הבא, זה פריט שידעתי שיש מצב שהוא יהיה קצת ליצני, אבל החלטתי לזה בכל זאת ולקחת צ'אנס ולהיות מגניבה ממש. וזה המכנסיים האלה שנראים כמו המכנסיים שהיינו לובשות לשיעורי בלט בגיל 3, אבל בדיוק מאותו בד, מאותו צבע. וזה כן אני חושבת יהיה מגניב עם איזה טי-שירט כזה אוברסייז ענקית ענקית לבנה. אין לי כרגע בבית טי-שירט אוברסייז ענקית ענקית ומגניבה, אז אני לא יודעת איך אני אלבש את זה כרגע, אני כנראה לא אלבש את זה כרגע עד שיהיה לי חולצה כזאת מאוד גדולה, אבל זה מגניב, זה ברבי כזה. לבנות שמעזות, אז זה מהמם. לקחתי מידה שמאל, אני כן חושבת שהגזרה קצת טריקית, אולי הייתי צריכה לקחת מידה פחות. אז שני פריטים אחרונים, יש את השמלה הזאת שעליי. שמלה לבנה, מגניבה, כיפית, היידי בת הערים כזה. אני חושבת שהחלק העליון שלה ממש יפה, כאילו עובדה, אני רואה שאתה עכשיו לסרטון. לעומת זאת, החלק התחתון טיפה פחות מחמיא, אבל גם יפה, וגם יכול להיות שאני סתם מחמירה איתה, כי היא כאילו לא צמודה וסופר מחמיאה, אבל היא כן, היא יפה, והיא כלילה, והיא כיפית, ואני חושבת שהיא מחמיאה לי כאילו באזור הזה. הזמנתי אותה גם במידה שמאל, ויכול להיות שהייתי יכולה לקחת מידה אחת פחות אם יש, לא תמיד יש, אבל תכלס אני די מרוצה. הפריט האחרון ששאלתם אותי כל כך הרבה לגביו, זה הנעליים האלה, ואני כל כך חששתי להזמין נעליים אישיים, כל כך חששתי להזמין נעליים סיניות, פחדתי שזה יגיע כזה פלסטיק מסריח, דוחה, מגעיל, ומה זה הופתעתי, תקשיבו, תראו איך זה נראה. וכבר לבשתי את זה מלא פעמים, חרשתי על זה כבר. זה פשוט נראה טוב. אני יודעת שלא כל אחת תתחבר, יש כאלה שיחשבו שזה פרחי רצח, וזה סבבה, אני אוהבת את הפרחה הקטנה שבלי לפעמים. לקחתי מידה 36, שזו המידה האמיתית שלי, זה הגיע טוב, הגיעה מידה טובה. אז אני חושבת שההזמנה הבאה שלי משאין הולכת להיות הזמנה עם הרבה יותר נעליים, כי אני רואה שיש לי מה לצפות. אז זהו, כן, זהו. זו הייתה ההזמנה שלי משיעין, ההזמנה המטורפת של הפעם, וכיף לשתף פעולה עם האתר הזה, הם כל הזמן מחדשים, כל הזמן מביאים בגדים חדשים, קולקציות חדשות, הם בודקים כל הזמן את הטרנדים. כמו שראיתם, לא כל הבגדים הם בול, אבל כן יש מציאות, ואני חושבת ששווה לבדוק את הריוויוז, שווה לבדוק את הסרטונים שלי שאני מעלה, לראות מה טוב ומה לא, ולפי זה באמת לקנות, כי יש שם דברים במחירים ממש ממש טובים, שחבל לפספס. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אני ממש ממש אשמח אם תירשמו לערוץ שלי, תצטרפו למשפחה, תקבלו התראה כל פעם שסרטון חדש עולה, וככה לא תפספסו אף סרטון כמו הסרטון הכיפי הזה. אני מחכה לכם כאן בתגובות למטה לשמוע איזה בגדים אהבתם, איזה פחות, איזה עוד אתרים תרצו שאעשה מהם הזמנות מטורפות, מוגזמות, משוגעות, ויעלה לכם סרטון מדידות לערוץ. אז מחכה לכם בתגובות, מחכה לכם גם באינסטגרם, שם אני תכלס הכי הכי זמינה בשבילכם, אז אם יש לכם איזה שהם שאלות או בקשות או מענות, מחכה לכם שם. זה הכל היום, אני אוהבת אתכם המון המון המון, ונתראה בסרטון הבא. ביי!